מפני שנאת חינם חרבה ירושלים, בגלל קמצא ובר קמצא, שני אנשים בעלי שמות דומים. וכך זה קרה. אדם אחד היה בירושלים, והיה לו אוהב וידיד, ושמו קמצא, והיה לו יריב ושונא, ושמו בר קמצא. יום אחד אמר האיש למשרתו, לך הזמן מסעודה בביתי את ידידי קמצא. הלך המשרת והזמין בטעות את בר קמצא. בא בעל הבית וראה את בר קמצא, יריבו שהוא שונאו, יושב לסעודה אצלו בבית. ערב לך האוכל מר בר קמצא? כן, מאוד. והיין? גם היין באמת. הכל משובח וטעים. תודה לאל. תודה בעל הבית. לא משונה בעיניך לשבת ככה בסעודתי בביתי? כן. כלומר, חשבתי אולי אמרת להתפייס, הרי הזמנת, משרת בה. קום וצא החוצה מהבית שלא אראה אותך שוב. צא. מה, עכשיו, כשכולם מסובים? לצאת? אני מבקש אותך, אל תבייש אותי לפניהם. הנח לי. אל תדאג, אשלם לך כל מה שאכלתי ושעוד אוכל ועוד תשתה, רק אל תבייש. לא, לא. קום וצא החוצה עכשיו. אל תצעק. אשלם לך חצי ממה שעלתה כל הסעודה, רק אל תבייש. הרי כל החכמים יושבים כאן. קום וצא החוצה מהבית, או שאני... אשלם לך את כל הסעודה. אחזר את זה למקומו. החוצה, החוצה, החוצה! אבל הוזמנתי. אז למה? ואם נפלה טעות, ככה מלבינים פניי ברבים? איזו שנאה, איזה אלבון. כל החכמים ישבו שם. איך לא עזרו ולא מחו. דבר לא אמרו לטובתי. כלומר, טוב הדבר בעיניו. אם כך, אם כך. הלך בר קמצא אל קיסר רומא ואמר, מרדו בך היהודים. שלח הקיסר את גייסותיו והטילו מצור על ירושלים. ובירושלים בזמן המצור אין שלום בין האנשים. הקנאים נלחמים במתונים, אלה רוצים מלחמה ואלה רוצים שלום. רבן יוחנן בן זכאי היה מהלך ברחובות ירושלים ומנסה להשכין שלום. הוא היה אומר שיש להשכין שלום בין אומה לאומה, בין ממשלה לממשלה, ובמיוחד בין משפחה למשפחה.